roubou a cena no primeiro tempo foi Wanderson, lateral do Grêmio. Deu elástico, deu chapéu, só faltava o gol, que saiu nesse chute de longe, que surpreendeu Renan. Vai daí, bateu de longe! ביתר ירושלים ספגה את השער הראשון במשחק וניצחה. לרוב היא הפסידה, פה ושם היא חזרה לתיקו. נראה האם היא תצליח לעשות מהפך הערב, אבל בינתיים היוזמה היא של... ותראו מה הקפטן בין ה-33 סכנין עושה שם. הנה הזדמנות לוונדרסון, הכדור יוצא החוצה. רביעי, התקפה גדולה של סכנין. אני מסיר בפני סכנין את הכובע. משחקת בשקט נפשי, מניעת הכדור מצוין. איציק כהן. בניון מבקש סליחה. חסנוביץ', כדור טוב לז'ורג'יניו. רואה את וונדרסון, הכדור הולך לנובמבר במכבי חיפה. זה לא יאמן. שמעתי שאורל דגני כבר החלים מהפציעה, והשבוע הוא נטל חלק במשחק הידידות נגד הפועל כפר סבא, שבו ניצחה מכבי. עוד 20 דקות לסיום המותחן הזה, כאן באצטדיון סמי עופר. וונדרסון עם פעולה טובה, עובר את דסה, הנה כדור הרוחב, מוקרבי! הוא מלווה את ההתקפה, והוא לבד, הוא כל הזמן יכול לקבל כדור. סכן עכשיו בצד שמאל. מרים יד, הוא מצפה שגולסה ימצא אותו, אבל וונדרסון לא נותן לדסה לעבור כמובן. הלילה יוצא מזה יפה לסירה של סער, שגם הכי מסוכנים ליד השער של בני. שים לב להזדמנות הזו של ז'ורג'יניו. תראה, הכדור עולה, תראה כמה הוא פנוי. מכאן לוקחים לשער. כאן לוקחים לשער, ג'ימי. נכון, לוקחים לשער. תראה כמה הוא פנוי. איך הוא יכול להיות כל כך פנוי? עכשיו אנטוניו, זה את וונדרסון. הנה מסירת הרוחב. יופי של מסירה לדובב גבאי. רבוטיץ'. חלש מדי, ההצטרפות של בורלה איטית, ועכשיו בורלה גם חסר בהגנה. עכשיו הוא גם מבצע עבירה. קגלמאכר, ריאן. זה טוב. וונדרסון מאחור, מבצע עבירה. מבוצעת עליו עבירה, והכדור יהיה של בני סכנין. אני חושב שהייתה עבירה על אסמאעיל ריאן. אני מסכים איתך. אזולאי מנסה לעבור, ושם זה נגמר. הושג לו עם פעולה טובה. חמישה שחקנים של באר שבע בהתקפה הזו, אבל הושג לו מתעקש לבד, ולבד זה לא יצליח. אחר במסירה, כל הכבוד לוונדרסון, שעשה שטות בגליש. אחד החלוצים היותר מסוכנים בכדורגל שלנו. תמשיכו, אני אמשיך. מבקש בוס יותר תנועה בחלק הקדמי. בואי נראה את זה, בואי נראה את אלברמן עכשיו, כמעט עובר, את יכולה להשלים. כן, אתה שכחה. די. וונדרסון. מחליט למסור קצר לפירס מוגרבי. עדיין פירס הולך לבד, נותן כדור לוונדרסון. וונדרסון, הנה הרוחב, הכדור נוגע ביד, ויש לנו פנדל. השופט הכי קרוב לא מתווכח, ואף אחד אפילו לא מתייעץ. אקס סכנין, השבוע היה בין 21 ו-50, אחורה יש כבר 8 הופעות. ומוגרבי, כשיבוא מצד שמאל, יהיה הרבה הרבה יותר מסוכן. הוא יתחיל לעשות את הכניסות שלו, כמו שראינו בהתקפה הזאת. הוא עשה את הכניסה מהצד, נתן את הכדור החכם, הוא יודע לעשות את זה מכאן בצורה הכי טובה שיכול להיות. זה וונדרסון שנמצא על הבלטה שלו, ומוגרבי חוזר לאמצע.
עכשיו הוא בא, מנסה לבוא קרוב, תהי מאוד עבור. זה צרוב למטלב. קריאף מנסה לעבור, אין כאן עבירה. ורנט ינסה לעצור את וונדרסון. ז'ורג'יניו, וונדרסון, אבידור כבר בתוך הרחבה, גם מוגרבי נמצא שם, גם אזולאי נמצא שם, אבל... מחפש שחקן פנוי, רואה את וונדרסון, הכדור הולך אל הברזילאי, אל הרחבה, מורי. מוגרבי, והכדור הזה חוד... וונדרסון, יש לו שני סכנין תנצח כאן, היא בסך הכל תמשיך מסורת ארוכה מאוד של הצלחות בטדי, שום הפתעה לא תהיה כאן. הבעיה היא, אם אני יכול לצטט את האוהדים ביציע המזרחי, ש14,000 הצופים האלה רואים היום ביזיון של ביתר ירושלים. רואים משחק רע מאוד של ביתר ירושלים. שלושה מול ביתר ירושלים. בטדי. סכנין למתפרצת. כן, וזהו אבידור, ולאבידור יש ריצה, ואז אולי יחד איתו. עכשיו סכנין מצד שמאל עם וונדרסון, 25, המגן השמאלי של בני סכנין, הופעת בכורה שלו במדים האדומים כאן בדוחה. רמה טובה. הוא מרחיק. פס עם הכדור הזה לטמבי. אז אולי וונדרסון עושה את התנועה על הקו, הוא מקבל עכשיו את הכדור, מצב מצוין, הנה מסירת הרוחב! זהבי מנסה. וונדרסון משאיר אותו מאחור, משאיר עוד שני שחקנים מאחור, ככה עושים את זה בברזיל. עכשיו יש ארבעה של סכנין מול ארבעה של מכבי, ואם סכנין תעשה את זה נכון, והתשובה היא שסכנין עושה את זה לא נכון. שלושה שחקנים היו לו לוונדרסון,